שלום לכם ילדים חמודים. תנחה הרב יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב הרב יואל. מה זה? לא שומעים אתכם. בוקר טוב ילדים חמודים. בוקר טוב הרב יואל. מה שלומכם? ברוך השם הכל בסדר. תודה רב. בא הגיע עוד מכת הרבה. הרבה זה חיה קטנה בצבע ירוק שיש לה כנפיים, והיא עפה בא מרחוק רחוק רחוק, ואז היא מאוד מאוד רעבה. ומה היא אוכלת? היא אוכלת את הצמחים הירוקים, היא אוכלת את העלים של העץ, היא אוכלת דשא, היא אוכלת עלים של פרחים ואת החסה וגם סלרי וגם כל מה שירוק היא אוכלת, והיא מאוד מאוד רעבה, נכון? אבל כשהרבה מגיע הוא לא בא לבד, הוא בא עם הרבה הרבה חברים, אולי מיליון חברים, ואז כולם באים ביחד וכולם רעבים. אז אם הם רואים עץ, הם עוצרים ליד העץ, ותוך כמה דקות אוכלים את כל העלים. ואז הם רואים עוד עץ, אז הם אוכלים גם את העלים של העץ הזה. ואז הם רואים שדה ירוק יפה עם צמחים, אוכלים הכל. וכך בא ברד הרבה ואכל את כל העלים הירוקים של מצרים. לא נשאר להם חיטה, לא נשאר להם עצים, לא נשאר צמחים. הכל נאכל על ידי הרבה. פרעה הסכים לשלח את בני ישראל? לא. את ישראל לא אשלח. הם יישארו לעולמים עם של אבא. די. אז השם אמר לו, ניתן לך עוד מכה. אחרי מכת הרבה הגיעה מכה נוספת. אני אעשה עכשיו דוגמה ותנסו להגיד לי איזה מכה זאת. חושך! לא רואים פה כלום! חושך! חושך! במכת חושך כל המצרים לא ראו כלום. שלושה ימים היה חושך כל כך חזק שאפשר למשש אותו מרוב שהוא חזק. ועוד שלושה ימים שבהם קצת פחות חושך, אבל המצרים נשארו במקום שלהם. אם היה מישהו שהוא יושב בספה, הוא נשאר ככה שלושה ימים. אם היה מישהו שהוא יושב במיטה, נשאר ככה שלושה ימים. ואם מישהו בדיוק קפץ בחבל, נשאר באוויר שלושה ימים ככה. ואם הייתה מצרית אחת שרצתה להסתרק, פתאום נשארה. וכך שלושה ימים ועוד שלושה ימים שבהם המצרים לא רואים וכמעט לא זזים. ומה עשו באותו זמן בני ישראל? בני ישראל נכנסו אל הבתים של המצרים. לבני ישראל היה אור, אז היהודי נכנס אל הבית של המצרים ואומר, אני רואה שיש למצרי הזה בבית גביע מזהב בצד, יפה. הוא פותח את המגירה והוא רואה כלים של כסף ותכשיטים, אבל הוא לא לוקח כי אסור לגנוב. הוא רק מסתכל, פותח את הארון ורואה שיש להם שמלות יפות ובגדים יפים. סוגר. אחרי זה כשהם יצאו ממצרים הם יבקשו את הבגדים והמצרים יתנו להם. עברו שלושה ימים ועוד שלושה ימים ונהיה בחזרה אור, וגם המצרים ראו. אבל אז פרעה
כבר לא רצה שמשה יבוא אליו. הוא אמר לפרעה, אמר למשה, משה, אני לא מסכים שתבוא אליי. אל תבוא אליי יותר בכלל. שמעת? אסור לך להיכנס לארמון. אז משה לא בא לפרעה. הוא רק אמר לו שבחצות לילה ימותו כל הבכורות אם הוא לא יוציא אותם ממצרים, את בני ישראל ממצרים. ובאמת הגיע אמצע הלילה. אבל את זה נספר בפעם הבאה. עכשיו ילדים, אנחנו צריכים להיפרד. אז אני אגיד לכם תודה רבה, וגם אתם תגידו לי, מוכנים? כן. מוכנים? כן! תודה רבה, ילדים חמודים. תודה רבה, הרב יואל. להתראות, ילדים מתוקים. להתראות, הרב יואל. חג שמח! חג שמח. ולב פורח! ולב פורח. לכל הילדים! לכל הילדים. המתוקים!